בדיקות קבלה, acceptance testing, כוללות גם בדיקות המבוססות על סעיפי חוזה ורגולציה, פיקוח. בבדיקות חוזיות אנחנו נבצע את הבדיקות מול קריטריון הקבלה שנקבע בחוזה לפיתוח התוכנה. בדיקות קבלה רגולטוריות לדוגמה יכולות להיות בדיקות הנגשה. בדיקות המחייבות את ספק התוכנה, לדוגמה לחברה ממשלתית, לספק תוכנה או מערכת שהיא נגישה לאנשים עם מוגבלויות פיזיות. המטרה המרכזית של בדיקות הקבלה החוזיות והרגולטוריות היא בניית אמון בכך שדרישות החוזה או התקינה יתמלו ושלא יהיה סיכון מבחינת תביעות או הפרת סעיפי תקנון או סעיפים רגולטוריים לספק התוכנה או לגוף הממשלתי שמספק את השירות לאזרח. בדיקות אלפא ובטא. בדיקות אלפא ובטא אופייניות לפיתוח של תוכנת מוצר מדף מסחרי, זאת אומרת out of the box או out of the shelf, תוכנה שמסופקת ואמורה לעבוד בצד הלקוח, אצל הלקוח, בגוף הארגוני של הלקוח. שארגון המפתח, שהגוף שמייצר את התוכנה, את האפליקציה, את המערכת, רוצה לקבל משוב ממשתמשים פוטנציאליים או קיימים, לפני שהמוצר בעצם יוצא לשוק באופן מלא, באופן חופשי, באופן ציבורי, התבצעו בדיקות אלפא. בדיקות אלפא נערכות עדיין באותו ארגון שמייצר את התוכנה. זאת אומרת, אם יש לנו גוף פיתוח או חברת פיתוח כמו אלביט או חברה אחרת שמייצרת תוכנה, אז בעצם יזמנו את הלקוחות הפוטנציאליים או צוות שנקבע מצד הלקוח שאמור לקבל את התוכנה ולהשתמש בה, לתוך אלביט, לתוך הארגון שמייצר את התוכנה, על מנת לבדוק אותה ולראות האם הפעילויות והביצועים של התוכנה אכן מספקים ועומדים בציפיות. בדיקות בטא, לעומת זאת, ההבדל המרכזי לעומת בדיקות אלפא, זה שבדיקות הבטא יתקיימו כבר בארגון או בצד של הלקוח. אם בדיקות האלפא מחייבות הגעה של הלקוחות לגוף המיישם, לגוף שמפתח, לגוף שבנה את האפליקציה, בדיקות בטא יתקיימו כבר בצד הלקוח. ממש בדיקות, אפשר להגיד, פיילוט מבחינת המערכת, איך זה ייראה ממש בייצור, אבל על ידי בודקים שיודעים שהמערכת היא בשלב הייצור, שלב עדיין הפיתוח ובדיקות. המטרה המרכזית של בדיקות אלפא ובטא היא קבלת משוב מהלקוחות או המפעילים קיימים או הפוטנציאליים בכך שהמערכת עומדת בדרישות ובציפיות הבסיסיות שלהם. במצבים רגילים, יומיומיים, שהיא עובדת גם מבחינה פונקציונלית, אבל גם בסביבה שהם מצפים לראות אותה עובדת, בביצועים שהם מצפים לראות אותה עובדת, במהירות של התגובה שהציפייה שלהם היא ממנה. בשלבים של אלפא ובטא, הרבה פעמים נקבל רג'קטים או בגים או פגמים שקשורים למהירות הפעולה, שקשורים לתגובות של המערכת. בבדיקות אלפא ובטא, הרבה פעמים נקבל גם פגמים שקשורים לסביבה. הרבה פעמים בסביבה הסטרילי של הארגון שמייצר את התוכנה, שכותב את האפליקציה או את המערכת, לא ניתקל בתופעות שניתקל בסביבת הלקוח. הן מבחינת סוג המכשירים, הן מבחינת הקונפיגורציה של המחשבים, הרשתות וכדומה, העומס על המערכת וכדומה. בסיס הבדיקות בשלבי האלפא והבטא, תהליכים עסקיים, סיפורי משתמש, דרישות עסקיות, רגולציה, פיקוח, סעיפים חוזיים שמדברים על מהירות תגובה, על סביבת עבודה, על גיבויים, מקרי שימוש, סיפורי משתמש בעצם, דרישות מערכת, requirement, hardware requirement, דרישות מינימום מהמערכת.